אני חייבת להגיד שכשהגעתי לצרפת, ולפני שהגעתי לצרפת, כי באתי לבקר, היה לי מאוד קשה להסביר, למשל, מה בלד רוצה. כי תמיד הייתי אומרת, מדינת כל אזרחיה. והצרפתים לא מבינים את הסיסמה מדינת כל אזרחיה. כי מבחינתם מדינה, זה אומר מדינת כל אזרחיה. ובאיזשהו שלב, אני פתאום מצאתי את הפורמולה. כי בצרפת מדברים הרבה על ערכי הרפובליקה, גם את זה למדנו בבית ספר, שוויון חירות אחווה. ואז אני הייתי אומרת להם, תראו, שום דבר קיצוני. כל מה שאנחנו רוצים זה את ערכי הרפובליקה, אבל בכל מקום ולכולם. ומה שיפה בבחירות האלה, שאני יצאתי בדיוק באותה סיסמה. ערכי הרפובליקה, בכל מקום ולכולם. אבל אני גם מדברת על אזרחות כפולה. כי יש לנו דימוי של צרפתים בחוץ לארץ, שהם כולם כאלה צרפתים, שעזבו את צרפת לתקופה, לכמה שנים, ויחזרו, וקוראים לזה באנגלית אקספאט, בצרפתית אקספטריה. אבל בעצם היום, בכל 11 מחוזות הבחירה האלה, כמעט כל הצרפתים שחיים מחוץ לצרפת, הרבה פעמים הם מאגרים מאותה ארץ שהגרו לצרפת, שחזרו לאותה ארץ, או ילדים שמאגרים, או נכדים, או מאגרים מארץ אחרת. זאת אומרת, אנחנו חיים היום בעולם שהרבה אנשים יש להם כמה אזרחויות, או לפחות שתיים, ואני חושבת שהאזרחות הכפולה צריכה להביא לאחריות כפולה. זאת אומרת, יש לנו אחריות לשינוי פוליטי בשני המקומות, או בשלושת המקומות, ויש לנו מחויבות לערכים האלה. כאילו, אני חושבת שאזרח צרפתי שחי בישראל, הוא צריך להילחם לשוויון ולחירות, ולצדק גם בישראל וגם בצרפת. זאת אומרת, וכל הדבר הזה, ויש לנו גם אפשרות מתוך העמדה הזאת לבוא עם חזון כפול. וזאת הסיסמה שלי בעצם בצרפתית. ובנוסף לכל הדבר הזה, אני חושבת שהמקום הזה של מישהו שמכיר את הפוליטיקה בשני המקומות, שיש לו נקודת מבט כפולה, יוצר איזה סוג של עושר שנותן לנו להסתכל על הדברים אחרת ולהצליח לנסות לשנות אותם מכיוונים אחרים.